הייתי אתמול בסיור, ביקור בסדרות ובאשקלון. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולנסות להשתתף בצערן ובכאבן של המשפחות השכולות, לאחל החלמה מהירה לפצועים ולקוות יחד שהשבועים הנהדרים והגופות שיש לנו שם יחזרו הביתה. אבל יותר מהכל, אדוני היושב ראש וחברי חברי הכנסת, אני רוצה להגיד תודה לאותם אזרחים נושאי נשק, לאותם חברים בכיתות הכוננות ורכזי הביטחון השוטף, לאותם שוטרים ושוטרות שמעולם לא התמודדו עם אירוע מהסוג הזה, ולאותם חיילים שיצאו מהאלם ובעצם מנעו מהטבח הזה להיות הרבה יותר גרוע. אני אתמול הצדעתי להם.